ערב טוב לכל הנשים היפות, ערב טוב לכל אחת, איפה שהיא שומעת את זה, בזמן שהיא שומעת את זה. אני ככה מתפללת שהלימוד שלנו היום ככה ישחרר אותנו ויחדש אותנו, וממש נרגיש ככה בריאה חדשה, שאת נבראת מחדש, ככה ביציאה אל החירות המיוחלת שכולנו רוצות ככה להרוויח אותה השנה. בעזרת השם, הלימוד היום יהיה ככה נגיעה, כי פסח הוא אינסופי כזה, וכל כך הרבה אגדות נכתבו, וכל כך הרבה עומקים התגלו, ועם ישראל לאורך כל הדורות, באמת כל שנה ככה איזו נביאה חדשה. אז בעזרת השם, אני ככה אביא את הדברים שנגעו בי, ובעזרת השם, ככה בנגיעות כאלה, ואת השאר תמשיכי את, בעזרת השם, ככה לאיפה שזה ייגע בך ושמח אותך, מהלב אל הלב. תודה, תודה, תודה שאנחנו לומדות ביחד. זה מרגש. זה כל פעם מרגש, כל שיעור הוא מרגש. עם קהל, ככה מקרוב ומרחוק. וכל לימוד הוא התחדשות גדולה גם בעבורי. ובעזרת השם נכוון שהלימוד שלנו יהיה לגאולה, גאולה שלך, גאולה פרטית, גאולה של עם ישראל. לשמירה על עם ישראל, לשמירה על החיילים שלנו, שככה יהיה גילוי גדול של הגנה ואהבה על עם ישראל. היכולת שלך בעצם להיות בנוכחות במצב מסוים, היא בעצם קורית ומתרחשת כשאת מאמינה. מה הכוונה? כשלדוגמה, כשאת מדברת עם מישהי או מישהו ואת לא מאמינה לו או את לא מאמינה לה, את תתנתקי. זאת אומרת, את תהי נוכחת, את אולי אפילו תחייכי, אבל את תתנתקי בהוויה הפנימית שלך, כי את לא מאמינה למה שנאמר. ולהפך, כשאת מאמינה למה שנאמר, כשהאדם שמולך הוא חשוב לך, הוא משמעותי לך, הוא יקר לך, יש לך אמונה בדברים שיוצאים מפיו, את תהי נוכחת וקשובה בכל לב. ובעצם יש לנו איזו בקשה מאוד מאוד גדולה בליל הסדר, להיות נוכחות. להיות שם בכל המובן שלנו, בכל ההוויה שלנו, בכל הרבדים שלנו. וזה יתאפשר כאשר אנחנו נבין עוד ועוד מה קורה שם בלילה הזה. נאמין, יהיה לנו אמונה בהירה וגדולה, מה מתרחש שם בלילה הזה, מה מתרחש בביתך. וזה מה שאני רוצה שככה ניגע חלק אחד בהבנה קצת מה קורה בלילה הזה. נקבל הדרכה מההלכה, איך להוליך אור אל הנפש, אל הגוף, אל המשפחה, עשה לבית אבות, אל הבית, איך להוליך אור, איך לעשות את זה דרך ההלכה. אני לא אלמד את כל ההלכות, אני אלמד הלכות מיוחדות שאני חושבת שפחות מכירים אותן, וכדאי לדעת אותן. ובעזרת השם אני גם אגע בעבודה פנימית ששייכת ל-15 המעלות של פסח, 15 הסגולות של פסח. ככה, איזה עבודה פנימית נפשית מרפא אפשר לעבור בלילה הגדול הזה. אז אנחנו נתחיל. רציתי מאוד שהמקורות יופיעו בפניכם, אבל השם בסדר שלו רצה שאני אקריא לכם את זה. אז פשוט ככה לשמוע טוב את המקורות. אומר, מביא התרגום יהונתן בן עוזיאל ומסביר לך ולי משהו מאוד מאוד גדול. אומר, תקשיבי מותק. תקשיבי יקרה. הלילה הזה, ליל הסדר, הלילה של יציאת מצרים, עוד לפני שהתרחשה יציאת מצרים, קרה שם משהו גדול לפני.
והוא אומר, יום שקרא יצחק אבינו לעשיו לברכו, 14 בניסן היה. וכך אמר לו, זאת אומרת, יצחק קורא לעשיו לברך אותו, זה יוצא בליל הסדר, עוד לפני בכלל שירדו למצרים, עוד בכלל לפני שהשתעבדו, לפני הכל. וכך הוא אומר לו, בני, בלילה הזה כל העולם כולו אומרים בו הלל. כל העולם כולו אומרים בו הלל, ואוצרות תללים נפתחים בזה הלילה, עשה לי מטעמים. ואברכך, אני אברך אותך, תכין לי מטעמים, אני מזהה, אומר יצחק, שבלילה הזה יש פתיחה מאוד מאוד גדולה, זה חלון הזדמנויות, נפתחים בו תללים, אוצרות שמיים, תכין אוכל כדי שהברכה תחול על משהו, ואני אברך אותך. הלך עשיו לאבי ונתעכב. בינתיים, כאילו, בלי קשר, אמרה רבקה ליעקב, בני, הלילה הזה, שוב פעם, בני, יש כוח לבנים, להשפעה של האב על הבנים בלילה הזה, בני, הלילה הזה אוצרות תללים נפתחים בו. העליונים אומרים בו שירה. בלילה הזה עתידים בניך להיגאל ולומר שירה. עשה מטעמים לאביך ויברך אותך. הלך יעקב והביא שני גדעי עיזים, אחד כדי שיסבע והשני כנגד קורבן פסח. גם יצחק וגם רבקה רואים ברוח הקודש משהו מעבר, נפתחים אוצרות תללים, העליונים אומרים שירה, העולם אומר שירה. זה הלילה לברכות. אחותי היפה, זה הלילה לברכות. לברך את בעלך, את הבעל שיבוא, את הילדים, את עם ישראל, את החיילים, את הממשלה. לברך, לברך, לברך. עוד כתוב בספר השל"ה הקדוש, הוא מביא במסכת פסחים, והתנהגו הוא ואשתו כמלך וכמלכה, ובני ביתו כבני מלכים. ויכינו כלי כסף וזהב ובגדי משי ורקמה מכל מה שחננם השם יתברך. והכל כדי להראות לכל שמחת ליבו בחסדו של מקום. זאת אומרת שיש פה ממש הדרכה של השל"ה הקדוש, וזה גם מופיע בהלכה. בלילה הזה תראי את עצמך כמלכה, תתלבשי כמלכה, תערכי שולחן עם כלי כסף וכלי זהב, בגדי משי ורקמה, תדאגי שיהיה לך בגד מותק יפה שישמח אותך, מטפחת שתשמח אותך, אולי מטפחת עתידית שתשמח אותך, וכדי להראות לכל את שמחת ליבו כמה את מאמינה בחסדו של מקום. וצריך להיזהר בלילה הזה שלא יהיה שום שיחת חולין, וגם להזהיר כך את בני ביתו, ולא יהיו נפרדים מדבקות השם יתברך רגע כממרה, רק יתעסקו הכל במצוות הלילה הזה ובסיפורי ניסי מצרים לפרסמם לבני ביתו. אני יודעת שלא בכל בית כולם ככה ברצינות, וחלק יכולים לקחת את הדברים בציניות, אבל את מותק תעשי את השליחות שלך. ואת תסביר לבני ביתך, בואו ננסה הלילה הזה לדבר רק דברים טובים, רק ברכות, רק מילים טובות, לא להתעסק בשיחת חולין, על המכנסיים מקסטרו, על השמלה מזרה, גם שצריך לקנות את זה, אבל לא לדבר על זה בליל הסדר. וכמובן, לערוך שולחן, גם הרב אליהו מביא את זה בהלכות, לערוך, לשים כלים יפים על השולחן, כמו שולחן של מלך ומלכה. יופי. עוד כתוב, בקונטרס קדושת ליל הסדר, שהלילה הזה, הלילה הזה הוא סדר על כל השנה, ובלילה הזה תלוי התנהגותו ודיבוריו ומעשיו של האיש הישראלי לכל השנה. ואם בלילה הזה הוא משכיל בדעתו להתבונן שכדאי לו שיתנהג כראוי, כי זה יגרום לו אחר כך שינוי לטובה על כל השנה כולה, נמצא שהלילה הזה הוא הגורם ומשליט סדר איך יתראה בסייעתא דשמיא כל השנה. לכן שפיר הוא נקרא ליל הסדר. הוא נקרא ליל הסדר מכיוון שמסבירים לך שהתנועות והדיבורים והברכות, כל מה שתעשי בלילה הזה, זה יגרום לך את הסדר שיהיה לך כל השנה. זאת אומרת, התנועות, האהבה, הברכות, הסבלנות, השתיקה, הערת פנים, זה מה שיגרום ויסדר לך מה שיקרה לך כל השנה.
ועוד כתוב בספר נתיבות שלום של האדמו"ר מסלונים, וכל אל פסח מסוגל להשתנות מזלו מרע ליפה. זה בעצם כמו זמן של כאילו קריטי. מסוגל להשתנות מזלו מרע ליפה, ממש כמו הזמנים של ראש השנה ויום כיפור. ואיינו שבלילה הזה מסוגל להשתנות לחלוטין ולצאת לחירות מכל מיצריו. על דרך אומרם זיכרונם לברכה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אני מבקשת ממחמה משלי לחשוב, אם בלילה הזה הוא כל כך חשוב, ואת יכולה, יש בו סגולה להוציא אותך מרעה ליפה, ממצב של מיצרים לחירות, להתהפכות לטובה. זה לילה מיוחד במינו. בואי, תחשבי מאיזה מקומות את רוצה לצאת, מאיזה מיצרים את רוצה לצאת. ממש תשבי ותכתבי. מאיזה מחשבות את רוצה להשתחרר, מאיזה מערכות יחסים את רוצה, מאיזה רגשות את רוצה להשתחרר, מאיזה סיפור הילדות את רוצה להשתחרר. תכתבי לך מכל איזה מיצרים הולך להיות לך התהפכות מרעה ליפה. עוד כתוב בספר תפארת שלמה, והנה בחג הפסח, הקדוש, הזה לא יאומן כי יסופר, מקהלות, רבבות, הסודות והייחודים, אשר נעשים בעולמות העליונים על ידי ישראל, בסדר ליל שימורים ואכילת מצה ומרור וסיפור יציאת מצרים בהגדה בלילה הזה. בעצם מה שאומר לנו התפארת שלמה, שתדעי שמקהלות, רבבות, הסודות והייחודים שנעשים בעולמות העליונים ממה שאת עושה בבית. את חושבת שיש פה פעולה ועוד פעולה ועוד פעולה, כאילו עניינים טכניים. אבל תדעי לך שאת לא מבינה, זה רק סודות, זה רק סמלים, זה רק סימנים. לכל הפעולה הגדולה שמתרחשת בעולמות העליונים מהסדר שאת עושה בבית שלך. וגם אם את לא מבינה, ואת כנראה לא מבינה, וגם אני לא מבינה, אנחנו קצת מבינות למה קדש, למה קרפס. ננסה להבין קצת. אבל כל מה שנבין, אנחנו נבין שאנחנו לא מבינות ודווקא לא יודעות. ולהבין שזה מפעיל תנועה מאוד מאוד גדולה בעליונים. כאילו הכניסו אותך לחדר של המערכות שמפעילות את העולמות העליונים, ונותנים לך רשות ללחוץ שמה על הכפתורים. פה קדש את מפעילה את זה, קרפס את זה, יחץ את זה, כל מיני קודים סודיים שהם נשגבים, ואת ואני הפשוטות נעשה אותם בשמחה. הרב אליהו אומר, בכוונה, לפני כל שלב, ב-15 השלבים, תגידי את הלשם ייחוד. בכוונה, גם אם בני הבית לא בקטע שלך, תקחי את המחזור היקר והקדוש, ותגידי את הלשם ייחוד. שתכווני שכל מה שאת עושה בלילה הזה, יהיה לרצון השם. ואומר הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שזה יפעל פעולות גדולות. יש עוד הרבה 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 מקורות. כתוב, אומר המהר"ל, זכר צדיק לברכה, שיש עניין ללבוש בגדים לבנים בליל הסדר. ראינו שפירוש אחד אומר בגדים של מלך ומלכה, אז אני מדמיינת מלך ומלכה לא בלבן, קצת משהו יותר מפואר, אבל המהר"ל אומר לבן, בליל הסדר לאורות, שבלילה זה אבינו שבשמיים מקדש אותנו, שנזכה לקדושת כהן גדול, הנכנס לקודש הקודשים, לפני ולפני ממש, ונכנסו אל ביתנו, אל ביתך, בלילה הזה, כל הפמליה של מעלה, מלאכים ושרפים, נשמות של צדיקים, והעיקר, אני השם ולא אחר. עד שאין שום דיבורים בעולם הגשמי שיכולים לתאר ולספר מה שנעשה בתוך כל בית מישראל בלילה הקדוש והנפלא הזה של לסדר. אומר לך המהר"ל, תדעי לך, אני לא יכול, אין שום מילה שאני יכול להסביר ולתאר מה קורה לך, אבל תדעי. שאין לבית שלך, איך שאת, במצב שלך, נכנסים פמליה של מעלה, נכנסים מלאכים ושרפים, נשמות של צדיקים, והשם, אני השם, ולא אחר. רק שתדעי שזה מה שמתרחש בביתך.
כתוב בספר תפארת שלמה, גודל קדושת הלילה הזאת אשר השם יתברך כביכול, מה קורה בלילה הזה, מתדבק עם כל אחד ואחת מבני ישראל. כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, כי בכל חצות לילה, זה ממש מצמרר, תקשיבי טוב, אומר התפארת שלמה, בכל חצות לילה השם יתברך נכנס בגן עדן, להשתעשע שם עם הצדיקים, כמו שכתוב בזוהר, והמלך שב מגינת הביטן. אך בלילה הזה של ליל הסדר אינו נכנס לגן עדן, רק בתוך בני ישראל העושים רצונו כמצוות הנוהגים בלילה הזה באכילת מצה, שאוכלים את המצה, סיפור יציאת מצרים, וזהו שאמר, ובמורה גדול זה גילוי שכינה. יהיה לך בעזרת השם בליל הסדר גילוי שכינה, כי השם יתברך בכבודו ובעצמו, במקום ללכת להשתעשע עם הצדיקים בגן עדן, הוא בא לבית שלך. כן, זה אמיתי. בליל זה, אומר השארית מנחם, המאיר כיום, הלילה הזה, הלילה הזה מאיר כמו יום, ובו מספרים ביציאת מצרים, ואוכלים מצה לחם עוני, יכולים לפעול כפרה, כמו בליל כיפור. כמו ביום כיפור, הכוח של ליל הסדר הוא שניקוי וטהרה ולשחרר אותך ולנקות אותך, כמו יום כיפור. על ידי קיום מצוות ליל הסדר בשמחה עצומה ואדירה, אומר הספר תפילה לעני על פסח, אפשר לזכות להתנוצצות והערה משער החמישים, זוהר משיח וסוד אורייתא דעתיקא סתימא, שהיא הביטול המוחלט והדבקות הנוראה עד השגה שהיא למעלה מנבואה. זאת אומרת, מופיע לנו, מביא את הזוהר הקדוש שאת יכולה, אדם יכול להגיע, וגם את וגם אני, בעזרת השם, בעזרת השם, זכות כל ההשתדלויות, אפשר להגיע להתנוצצות והערה, אור גדול שאת יכולה לקבל הערה, וזה המקום שאני רוצה להיות מלאה באור, איך? מאיר בלילה הזה משער החמישים, שזה שער שפעמים אנחנו יכולות להגיע אליו אחרי עבודה, בכל ספירת העומר, זוהר משיח, מאיר האור, הזוהר של המשיח, וסוד אורייתא דעתיק הסתים, הסוד של התורה ממקום עתיק וסתום, וזה מבטל את כל הדברים שצריכים להתבטל, ודבקות נוראה, והשגה מעל לנבואה. וואו, איך אני ואת קשורות לכל המילים הנשגבות האלה, איך מגיעים לזה, איך מוליכים אור, איך משיגים את זה. אז אלה הימים האלה שאנחנו בתהליך של התמלאות של אור, וכדי להשיג את הדברים האלה, אני בעצם רוצה שקצת נבין מה ההלכה אומרת לנו, איך ההלכה מוליכה אותנו, אז אני קצת רוצה להסביר את הדברים. כמובן שכל ההלכות שאני מלמדת, הם על פי הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, לאשכנזים, לספרדים, לתימנים. זאת ההדרכה שלו. אז בואו נראה ככה שאני מדייקת ואומרת לכם דברים נכונים ומשמחים. וואו, וואו, יש אין סוף הלכות. ככה, מבחינת חמץ. מבחינת חמץ, אז ההדרכה של הרב מרדכי אליהו היא בעצם, מה היא? היא לפנות את הבית מחמץ לגמרי, וכך שלא תצטרכי לעשות מכירת חמץ. פשוט להוציא, כל העניין של מכירת חמץ הוא נוצר בשביל מפעלים, בשביל חנויות, כדי שלא יהיה הפסד כלכלי. לא בשביל שתשמרי בבית שתי חבילות של פסטה או דברים כאלה, לנקות, תפני את כל החמץ אנרגטית. זה מעולה, זה מנקה, זה רוחנית נכון. כל מה שאת יכולה לפנות, תפני. שלא יישאר לך כלום ולא תזדקקי למכירת חמץ. ואם חלילה נשאר חמץ בבית ולא ידעת עליו, אותו את מבטלת. את עושה ביטול חמץ,
אחרי הבדיקת חמץ ואחרי השריפת חמץ. זאת אומרת, אם חלילה יש איפשהו בבית, איפשהו חמץ, המחירת חמץ לא תועיל. כי הגוי לא קונה חמץ שבלוע בתוך המיקסר, או חמץ שנשכח מאחורי הארון. את זה הוא לא קונה. לדברים האלה, לחמץ האלה, מספיק הביטול. שאת מבטלת את זה כאפר הארץ, ואם חלילה זה נמצא בתוך פסח, זורקים את זה כי זה כלום, זה אפר. מחירת חמץ נודע לחמץ ודאי שאדם יכול לקנות אותו, והדרכה של הרב הצדיק שלנו אומר לפנות את הבית. לא להשאיר בבית כל חמץ, זה שווה את כל האור וכל הברכה שתקבלי מזה. גם את החצי בקבוק ויסקי או כל הדברים האלה. יופי. עכשיו, עוד משהו חשוב. כשאתם הולכות לעשות קניות בסופר, הרבה פעמים בעצם יש עוגה, שוקולד, דווקת מרק, שזה קשר לפסח, למאדרין. אבל מה הבעיה שיכולה לקרות, וכל שנה יש כל כך הרבה שאלות על זה. שהחבילה, את כאילו את רואה נגיד עוגה או שוקולד, את כבר קונה כמה חבילות. עכשיו מה קורה? שליד זה הם לפעמים שמים את החמץ. וזה באותו מחיר, והעטיפה אותו דבר. ואת לא שמה לב, שאת קנית לדוגמה חמש חבילות כשר לפסח, ואחת חמץ. חבילת שוקולד אחת חמץ. והיא לא קשרה לפסח. ואנשים מתקשרים לפעמים באמצע פסח, אומרים, הרבנית, הרב, אכלנו חמץ. לא שמנו לב, כל החבילות היו קשרות, וחבילה אחת הייתה חמץ. לכן, ממי, שימי לב, כשאת כוסה קניות, שעל כל החבילות כתוב כשר לפסח, למאדרין, אין דברים שאנחנו קונים לפסח, בלי קשרות לפסח, זה צריך להיות הרגל. וכן, כשהבעל בודק את החמץ, או מי שבודק את החמץ בבית, לשים לב גם בתוך הדברים שכבר נקנו והם כבר קשרים לפסח, שוב פעם לעבור ולראות שעל הכל יש כשרות לפסח. זה חשוב מאוד. לגבי הגעלת כלים, כוסות זכוכית שלא שותים בהם חמץ, אפשר לשים אותם במדיח נקי, אחרי שניקית את הרשתות של המדיח, והמדיח נקי, את יכולה להגעיל את הכוסות זכוכית, כוסות שלא שתו בהם חמץ, שלא רגילים לשתות בהם חמץ, אפשר להגעיל אותם בתוך המדיח כלים על החום הכי גבוה. וזה קשה. סכום, שמים בתוך סיר עם מים רותחים ועם חומר, ונותנים לו לבעבע ולגלוש, ככה גם הסיר מוכשר, וגם הסכום מוכשר. כלי זכוכית, שמכניסים אותם לתנור, או שמים אותם על הפלטה, שהם כלי זכוכית, מה שנקרא זכוכית מתקדמת של היום, לא ניתן להגעיל אותם לפסח, הדין שלהם הוא כמו קרמיקה, על פי הרב אליהו, אי אפשר להגעיל אותם לפסח, כל הפריקסים, כל התבניות, כל מיני כלי זכוכית שאפשר, הם בעצם עמידים לחום, אי אפשר להכשיר אותם לפסח, כמו שאמרתי, קרמיקה אפשר להכשיר לפסח, עץ לא ניתן, פלסטיק לא ניתן, סירים אפשר להכשיר בצורה שמנקים את הסיר היטב, גם את הידיות, הכל עם חומר שפוגם, חומר שפוגם בחמץ, ממלאים את הסיר במים, שמים בו חומר, נותנים לו לבעבע ולגלוש על הסיר, והסיר מוכשר, מחבטות צריך ליבון, בברנר כזה, תנור לאפייה, על פי הרב אליהו צריך לנקות אותו היטב ולסגור אותו, אי אפשר לנקות תנור לפסח, כל היתר להכשיר תנורים לפסח, גם תנורי התנורי הפרוליטי, הם נועדו בשביל מפעלים ומלונות, לא בשביל בית פרטי. אני יודעת שזו תלכה שקצת מלחיצה הרבה נשים, מה, איך אני יפה, מה אני אעשה? זה ההלכה שפוסק עלינו הרב אליהו, לנקות היטב ולסגור, מכיוון שבסוף יש מקומות בתנור, גם עם הפרוליטי, בדפנות היותר חיצוניות, שהחום לשם לא מגיע כמובן, אבל הפירורים כן יכולים להגיע. מדיח כלים, כמו שאמרתי, לפנות את השאריות בתחתית ולהדיח אותו עם חומר ניקוי לבד. מיקסר, כמה שאפשר, מה שנקרא, להרעיל אותו בחומר שפוגם. כיסוי לפלאפון, מי שיש לפלאפון עם כיסים וזה, והיא שמה את הפלאפון על השיש והופעה איתו ומסתכלת מתכונים איתו, כדאי לנקות את להחליף את הכיסוי לפלאפון. טבעות, כדאי לשים אותם בתוך כוס עם מים רותחים וחומר. מה עוד? עוגיות פפושדו,
אנחנו לא אוכלים בפסח. ומה עוד, מה עוד, מה עוד? בואו נראה. מקווה שאתם מחזיקות מעמד עם כל ההלכות שאני אומרת לכם. יופי, נראה לי שאמרנו את הכל. לא את הכל, אבל אמרנו את מה שמספיק להיום. אוקיי, עכשיו אני עוברת לשולחן הסדר. שולחן הסדר, בעצם, כמו שאמרנו, את עורכת אותו יפה, ושמה במרכזו מה שנקרא את הקערה, שהיא ספירת המלכות, שבתוכה בעצם נמצאים כל הדברים, ועומת נסביר איך. ובעזרת השם, אני מקווה שישלחו בקבוצות את ה... את, את ה... את מה ישלחו, כל מיני דברים שיעזרו לכם לפסח. אז מי שלא נמצאת בקבוצות השקטות, אפשר להיבקש להיכנס אליהם. מה המספר? אני אשמח לקבל את המספר, שמי שצריכה להיכנס, אפשר לכתוב להם. מי שרוצה להיכנס לקבוצות השקטות, יכתבו לכם עכשיו את המספר שתוכלו לשלוח בקשה להיכנס לקבוצות השקטות. וכן, אם יש לכם שאלות הלכתיות, ויש הרבה שאלות הלכתיות לפני פסח, אפשר לשלוח גם אליי, אבל כדאי יותר לשלוח לרב בעלי. הוא יענה לכם בזריזות. המספר שלו זה 052-720-3119. טוב, אז עכשיו אנחנו מגיעות לשולחן הסדר. בעצם הקערה שאת מניחה, שתביני את הכוונה, היא כמו קולט אנרגטי. היא בעצם מושכת את כל ה... היא סופכת לתוכה את כל האורות, את כל הברכות. היא הקולט האנרגטי שאת שמה במרכז השולחן שלך. משחרב בית המקדש, אנחנו בעצם מניחות בצד, קודם כל, אני אסביר מה יש בתוך הקערה, ומעל הקערה בעצם יש לנו את המצות. אז יש לנו את הזרוע שאנחנו מניחות בצד ימין, שזאת בעצם ספירת החסד. רגע. כן. הזרוע שלוקחים זרוע צלי, צלוי, לא אוכלים אותו, אסור לאכול אותו לא בערב ולא בבוקר של פסח. צלי, צלי אש, שמה בצד ימין, זה הזרוע, זה החסד. ממול הזרוע יש לנו את הביצה, שהיא זכר לקורבן חגיגה, אותה אפשר לאכול במהלך הסדר. במרכז יש לנו את המרור, שזה עלי חסה או עולש כזה, שזה כאילו חסה מיוחדת, את זה שמים במרכז, וזה כנגד התפארת. אחר כך כנגד הנצח זאת החרוסת, שעושים אותה מפירות של ארץ ישראל, תמר, שקדים וכולי, תפוחים. אחר כך יש לנו את הקרפס, שזה הסלרי, שזה ספירת העוד. ואחר כך יש לנו שוב פעם מרור נוסף, כי אנחנו צריכות בעצם גם מרור למרור וגם מרור לקורך. המרור שנמצא על ספירת היסוד, בעצם זה כלח של חסה, זה בעצם השורש של החסה המר. עכשיו אני רוצה להראות לכם, ובעצם כל הקערה זה ספירת המלכות. ומעל הקערה יש לנו בעצם שלוש מצות, שזה בעצם החוכמה, בינה ודעת. חוכמה, בינה ודעת זה שלושת המצות. כל הקערה זה בעצם הספירות, והקערה עצמה היא ספירת המלכות. אם אפשר לראות לכם, אתם מצליחים לראות את זה? מצליחים לראות את זה ככה, שהם יראו איך זה אמור להיות? בסדר? רואים טוב? יופי. אז מעולה. זה בעצם מנהג האריך לסדר את הסדר. יופי. מה עוד אנחנו צריכות? מה אנחנו ממשיכות? מה? אמרנו שבעצם כל ההוויה של הסדר היא בעצם שתרגישי כמו מלך ומלכה. ובעצם תהיי במצב של הישענות. שכאילו את ממש מסובין. המקום של הסיבה הוא חשוב, כי אם את לא מסיבה, את לא יוצאת ידי חובה. עכשיו אני מבקשת ממך,
לעשות את ההסבה עד הסוף. עד לעומק של הנשמה. ממש שתרגישי שיש לך על מי להישען. ממש. אפילו אני כבר הצעתי את זה לכמה אנשים להנפיק כאלה כיסויי קריות שכתוב לך, יש לך או לך, יש לך על מי להישען. שכל בני ביתך ממש יישענו וירגישו שיש להם על מי להישען. עכשיו יש סיפור שאני מספרת אותו כל שנה, נראה לי כבר כמה שנים, כי הוא ממחיש לי חזק, וגם, מקווה שגם לך, את המקום הזה של האישנות. אז הסיפור הוא כזה. כשהיינו צעירים וילדים, יש לי אח מדהים בשם הרב אריאל אליהו. כשהוא היה ילד הוא היה אריאל, הוא היה מאוד שובב. גם היום עדיין מלא שמחה. ויום אחד אריאל נעלם. וכולם מחפשים איפה אריאל, איפה אריאל, אריאל נעלם. ככה התחיל לדאוג איפה הוא נעלם. ופתאום מור אבי רואה שאריאל טיפס על עץ מאוד גבוה, ממש גבוה ביותר, לצמר את העץ. וככה שנייה, כאילו, אבא מסתכל כזה, כאילו איך להסביר לו לרדת בזהירות, כאילו שחלילה לא ייפול. ולפני שהוא בכלל מצליח להסביר לו, אריאל היקר צועק, תפוס, אבא תפוס, ופשוט מזנק מצמרת העץ לעבר אבא, שהצמרת הגבוהה לפחות כמו קומה, קומה וחצי, לפחות משהו מאוד גבוה, קופץ לאבא. אבא תפס? אבא תפס. אין אבא שלא יתפוס. עכשיו, בעלה, כאילו, אבל אבא תופס, ובעצם אני חושבת, ותמיד אבא אומר לנו את זה, מה אתם חושבים שאריאל חשב כשהוא שם זינוק מהצמרת של העץ ואמר אבא תפוס? האם עלה במחשבתו איזה אופציה שאבא לא יתפוס? לא. היה לו ביטחון ב-100%, 100% שאבא יתפוס. ולכן הוא קפץ. הוא השליך את עצמו בביטחון מלא מצמרת העץ, והוא ידע שהוא ייפול לידיים חמות וטובות. וזה ליל הסדר. זה אבא תפוס. היכולת להשליך את עצמך מצמרת העץ, ולדעת שאבא, מלך מלכי המלכים, תופס אותך. מבינה מאמי שלי? זה האישנות. זאת ההסבה. זה יכולת כאילו, אבא תפוס אותי, עם כל, עם מה? כאילו. וככל שתעשי את זה יותר חזק ויותר תשחררי, ממש כמו שהרי קפץ מהעץ, את תקבלי אור גדול. את האור הזה שדיברנו עליו בהתחלה, שקראנו עוד, הערה גדולה, גדולה, גדולה. כי ככל שאני יותר מפנה ויותר משחררת, ויותר כאילו אבא תפוס, ואני עושה את ההסבה בכל המובנים, אני מתמלאת אור והערה עליונים, אני מתמלאת אור. זאת ההסבה העיקרה שמופיעה לאורך כל הסדר. יופי, עכשיו אנחנו נכנסות לקדש. אני אשתדל להספיק לעבור אתכם על כל 15 הסגולות של הלילה הזה, הפעולות, הכפתורים הקריטיים, כדי בעצם למשוך שפע לך ולעם ישראל, להיגאל ולהשתחרר. אז אני אשתדל לעבור על הכל, הלכתית ורעיון עמוק פנימי לנפש, כי בעצם אלה מדרגות. אני לא מגיעה לרוחץ לפני שאני עושה קדש, אני לא מגיעה לקרפס לפני. זאת אומרת, יש פה איזה שלבים שאת וכל בני ביתך צריכים לעבור אותם נכון. בתוך האגדות יש כמובן את ההסברים. אנחנו ננסה להסביר עוד. קדש. קדש, קודם כל, זה בעצם, אני אומרת, את הלשם ייחוד לפני, משתדלת גם בשקט. לכל אחד מיושבי הסדר צריכה להיות כוס, יפה, גביע, שטופה. כשאנחנו שותות, אנחנו צריכות לשתות רביעית. רביעית זה כמות של חצי כוס חד פעמית. זאת אומרת, כשאת שותה בהסבה את הכוס מהקידוש, את צריכה שזה יהיה כמות של חצי כוס חד פעמית. מי שיכול לשתות יין אדום מעולה, רק צריך זהירות. אני שותה מצנבים. זה בעצם 86 גרם.
אנחנו, יש לנו מנהג, מכיוון שדיברנו שזה לילה של לברך ולברך כי תללי אוצרות שמיים נפתחים, אז אנחנו נוהגים שכל אחד מוזג לחברו, כבני מלאכים, שאני ארגיש שמוזגים לי ואני בשמחה אפרגן ואמזוג לאחר, אז כשאת מוזגת למי שלידך, תברכי, כאילו תמזגי ברכות מהלב שלך, תמזגי אהבה, ואחר כך שהוא ישתה את זה או תשתה את זה, בעצם יקבלו לתוכם את כל האור והברכות מהלב שלך. כי יין זאת ברכה. ובעצם את יחד עם המזיגה מוזגת שפע. וכל מה שאת רוצה שיכנס לאדם שאת מוזגת לו, תתפללי ותברכי תוך כדי שאת מוזגת. ואנחנו יודעות שהלילה הזה, עומת אני אגיע, אבל זה עלה לי עכשיו, שבעצם המצווה הגדולה שלו זה והגעת לבנך. שאחד המפרשים מסביר שבלילה הזה, משפט שתגידי לילדים שלך, יתקבל על הלב שלהם יותר. זה כאילו כמו זמן מדהים לחינוך. כאילו, אם אני אגיד היום, אם אני אגיד את זה בליל הסדר, בליל הסדר זה יתאמה יותר בלב שלהם. זה לילה שמיוחד לזה. ממש ממש אומר את זה, אומר את זה, המאור ושמש. הוא אומר את זה שהדיבורים שתדברי בלילה הזה, סליחה, לא המאור ושמש, ספר אוהב ישראל, הדברים ייכנסו אל הלב של הילדים. אז גם המזיגה שאת מוזגת, את מוזגת, תמזגי שמחה, ברכה, אור, כבוד, זוגיות, בריאות, מה שאת צריכה, ברכות, ואחר כך הם ישתו את זה בשמחה. כשאנחנו עומדות לפני הקידוש, אנחנו בעצם נמצאות במקום של שהחיינו, מה שנקרא, שהחיינו וקיימנו, ששם חיה אותנו וקיים אותנו לרגע הזה. ואני רוצה שתהיי במקום ובתודעה שאת מקדשת את המרחב, את המצב שאת נמצאת בו, את אומרת, זה קדוש. מה שאני נוכחת בו הוא קדוש. אנשים שהשם זימן לי להיות סביבם הם קדושים. כל מה שקורה עכשיו הוא קדוש. בקידוש אנחנו אומרים, אתה אשר בחר בנו. זאת אומרת, הוא בחר בנו, וגם את בקורס הזאת נמצאת במקום של בחירה. אני בוחרת להיות כאן, לא נגררתי לכאן, למה זה קרה לי ככה, למה, יש הרבה רגישויות לפני חגים, אז ברגע של הקידוש, אחרי כל מיני בלגנים שקורים לפני, נגיד, אני בוחרת להיות כאן, אני נוכחת כאן, אני מקדשת את המקום, אני מקדשת במבט שלי, אני מסתכלת על כל הסובבים שלי, ואני רואה קודש בתוכם. אני מבינה שאני מקודשת, שאני נבחרת, כי זה מה שאנחנו אומרות בקידוש, אשר בחר בנו, השם בחר בי, השם מקדש אותי. אני רגע, לפני שמתחיל הקידוש, אני נושמת את זה, אני מחייכת לזה, להבנה הזאת של להיות נבחרת, להיות מקודשת, לראות את הקודש בזולת, את הקודש במרחב שמתרחש, איך שקורה. זה שלב מאוד מאוד חשוב כדי לצאת לחירות, כדי לפגוש את הזולת בכלל, אז קודם כל להרגיש את הקדושה בתוכי, את זה שהשם בחר בי, להיות שם, תהי שם במקום הזה, במקום הפנימי הזה. גם אם האנשים סביבך לא בתודעה של מה שאנחנו לומדות עכשיו, הם יספגו ממך את מה שאת נמצאת. אני יכולה להגיד לכם שאני עשיתי את הסדר, זכיתי לעשות סדרים עם הסבא קדישה, עם הרב מרדכי אליהו, אז ברור לי שהוא היה במקום אחר מהמקום שאני אז הבנתי, אבל אני הרגשתי. זאת אומרת, עד היום המקום שהוא היה בו, ההבנה שהוא היה בה, התפילה שהוא היה בה, זאת אומרת, גם בלי לפתוח את הפה ולומר לנו את זה בקול, בואו כולם תעצמו עיניים ותרגישו את ההערה ואת המלאכים, הוא היה שם וזה פשוט נשפח עלינו גם. אז איפה שאת תהיי, זה ישפיע, אל תדאגי. זה ייגע בלבבות וזה יפעל. בכלל, כל העניין של הארבע כוסות, זה בעצם נגיעה, היין זה בעצם נגיעה בלב, המצה זה נגיעה במוח, זה שחרור המוח, והיין זה ריפוי של הלב. יש לנו ארבע כוסות, ארבעה בנים, לשונות של גאולה, ויש לנו גם ארבע אותיות של שם השם, שבעצם כל הארבע האלה, הארבע קושיות, הכל,
ובעצם מגלים ומאירים שאת מתוכחת אותיות שם השם, יוד, איי ואיי, וזה כאילו נפעל מתוכך. זהו, יש עוד הרבה, זה הקידוש, זה הריפוי, עוד נקודה בקדש, זה הגעת לנקודה מסוימת, הגעת, ואת מקדשת את כל התהליך שעברת עד לנקודה הזאת. זאת אומרת, הרבה פעמים אני חושבת בחיים, למה הייתי צריכה לעבור את זה, למה נולדתי למשפחה הזאת, למה היה צריך הניסיון הזה, למה זה היה צריך לקרות, ואני מבקשת מאיך ברגע הזה, כאילו להגיד, הכל קדוש, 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 הכל בליל הסדר הזה הוא הכי בסדר האלוקי, ולקדש, זאת אומרת, לעשות איזו סגירת מעגל שמרפא ואומרת, כל מה שהיה צריך לקרות, וזה כבר היה, ואני נפרדת מזה, ואני מבינה שזה חלק מהמקום שאליו הגעתי היום. וברגע שאת משלימה עם כל מה שעברת, ומקדשת את זה, ולא בזה לזה, ומתבאסת על זה, זה נקודה שהיא מרפא. היא מרפא, והיא המדרגה הראשונה במדרגות. אחרי הקדש, רק אני צריכה לדעת מה השעה שלנו, כאילו, עוד כמה זמן יש לי? אוקיי. תודה. אורחץ. מה את עושה באורחץ? את בעצם הולכים, אצלנו מביאים את הנטלה והקערות לתוך השולחן, כדי שירגישו בני מלאכים. כל פעם מישהו אחר עושים למישהו אחר. רוחצים את הידיים. לפני שנוטלים את הידיים, זה ככה קיבלתי מחמותי היקרה, היא אומרת, תתני נשיקה לידיים המתוקות שלך שעבדו וניקו ותרחו. הידיים הם בעצם הכלי, האיבר שמוריד את האור לעולם העשייה. אנחנו בעצם נוגעות בכמה עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שוב פעם ארבע, והיכולת להוריד את האור לעולם העשייה, אלה בעצם הידיים. באשת חיל אנחנו, יש כל כך הרבה שימוש בידיים, כפה פרסה, ידי השלחה, כפיה תמכו, חפץ כפיה, תנו לה מפרי ידיה. כל כך הרבה פעמים שימוש בכפיים, בידיים, בתוך השיר אשת חיל, ולכן כשאנחנו הולכות ליטול את הידיים באורחץ וגם ברחצה, זה בעצם מקומות של לתאר ולקדש את האיבר שפועל בעולם המעשה, בעולם העשייה. כל הסיפור של הקורונה העלה את המודעות כמה חשוב לפני גישה לכל דבר, לתאר את הידיים. לפני כל עשייה, לפני כל פעולה, ולכן תמיד אני יכולה לשאול את עצמי, לפני שאני ניגשת לדבר עם מישהו, לפני שאני ניגשת לכל פעולה חשובה, האם נטלת את הידיים, גם מעשית, האם נטלת את הידיים, וגם האם תיארת את הלב, כי היד היא כנגד הלב, הרי הגברים שמים תפילין של יד כנגד הלב. זאת אומרת, התיאור של הידיים הוא פועל על הלב, האם תיארתי את הלב, האם נטלתי את הלב שלי, מלשון נטילה, מלשון טהרה, מלשון לרומם, ליטול זה לרומם. וזה השלב השני בתהליך של היציאה לחירות. יש לנו אורחץ שזה זכר ורחצה שזאת נקבה, צד זכרי, צד נקבי בהתארות, כי גם בלב יש לך צד זכרי וצד נקבי. האורחץ זה נטילת ידיים, בגלל שאנחנו הולכות לאכול אוכל שמטובל במשקה, הקרפס הוא מאכל שטובלים אותו במי מלח, וכל מאכל שטובלים אותו במשקה מצריך נטילה. לכן אם את שותה כוס קפה ואת טובלת ביסקוויט, את צריכה להיזהר וליטול ידיים לפני. אם אוכלים תפוח בדבש, סתם ככה, אז צריך ליטול ידיים לפני. בראש השנה אנחנו לא נוטלים ידיים, כי אנחנו בעצם נוטלים ידיים ללחם. אז כבר התפוח בדבש נכנס בתוך זה. יש ראשי תיבות של איזה משקעות, אם טובלים בהם מאכל, צריך ליטול לפניהם ידיים. זה יד שחת דם, יד זה יין, דלת זה דם, שין זה שמן, חט חלב, טץ זה טל, דלת זה דבש, ומם זה מים, יד שחת דם. כל דבר שטובלים בדברים האלה בעצם צריך נטילה, נטילה ללא ברכה. בעצם 1, 2, 3 על יד ימין, 1, 2, 3 על יד שמאל, ללא ברכה, ומתאר את הלב, מתאר את הידיים, והנה אנחנו עוברות
לקרפס. קרפס, אנחנו צריכות לשים לב, זה בעצם סלרי. כל כך ניקית את הבית, כל כך השתדלת לנקות את הלב. בואי מותק שלי, תדאגי שהחסות והסלרי שנמצא על שולחנך הוא של חברה טובה, שחברת כושרות אישרה אותה. תיכנסי לאתר של כושרות, תבדקי האם החברת חסה והחברת קרפס שאת קונה היא חברה טובה. צריך את גם את החברה הטובה. אנחנו לפני שבת, לפני ליל הסדר, משרות במים עם 3 דקות עם סבון, שוטפות עלה עלה, שהאוכל שייכנס לשולחן שלך יהיה ראוי ונקי רוחנית. מברכים על זה, עליו בורא פרי הגפן, ובעצם הוא מאכל של מלאכים, הוא מאכל שמחבר אותי לאדמה, ליציבות, למקום של המלך, של המוח, שולט על הלב, על הכבד. אפשר גם, יש כאלה שעושים את קרפס, את תפוח אדמה, זאת גם אפשרות. קרפס זה בעצם אותיות כסיפור. בעצם לבקש ולהתפלל שהסיפור שלי, כאילו, יתרפא וישתחרר ויתנקה. זה הקרפס. אנחנו עוברות ליחץ. וואו, וואו, וואו. יחץ, זה בעצם שלב שלוקחים את המצה האמצעית משלושת המצות, לוקחים את המצה האמצעית ושוברים אותה. ופה בעצם שוברים אותה בצורה של וו ודלד, אני לא יודעת אף פעם אחר גברים מצליחים לעשות את זה. בעצם חציית המצה היא בעצם, קודם כל, המצה המרכזית, קודם כל היכולת לגעת בנקודת שבר. חלק מהלהיגאל זה בעצם לגעת בנקודת שבר. מקום שנשבר, לשים יד שם ולהתפלל על המקום השבור במרכז הלב שלי, המצה המרכזית. לגעת שם ברוך בשבר הזה ולהתפלל עליו, לשלוח לשם אהבה, ממש בזמן של היחץ. כן, לגעת, כאילו חלק מגאולה זה גם לגעת בשבר, לדעת שיש שבר פנימי, ולהתפלל אליו ולשלוח אליו ברכות. היכולת שלי בעצם לחצות היא בעצם ולהטמין, אני רואה מטמינה, חלק מהמצח, מטמינים ומחביאים לאפיקומן, היא בעצם לומר שאני אישה בטוחה, ואני בוטחת. וגם כשאני מרגישה חצויה, ואני לא יודעת איפה החצי שלי, או גם שאני יודעת מי זה בא לי, אבל אני עדיין מרגישה חצי ולא שלמה, אני יודעת שההשלמה בו תבוא, והאפיקומן יתגלה, וגם כשהוא מוסתר ממני והוא מוצפן כרגע, אז אני מוגנת, אני בוטחת, אני בטוחה. הסנהדרין, כשהם היו יושבים, הם היו יושבים בחצי גורן. הם היו יושבים כחצי, כדי שההשלמה תבוא מהצד האלוקי. את המקום הזה, היכולת להיות חצי וחצויה, ולהיות שמחה ומחייכת עם זה, זה הסוד גם של המחצית שקל שאנחנו עשינו. ושמה, אני לא מפחדת, גם שאני מרגישה חצי, גם שלא מצאתי את החצי שלי, אני בביטחון, אני באמונה, וזהו, ואני בתפילה שם על המקום הזה. ועוד בקשה, זה החייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. מה זה כאילו הוא יצא ממצרים? את קודם כל את חייבת, ובזמן הזה של האחת שאת מרגישה את הכאב בחיים שלך ואת מלטפת אותו ושולחת לשם אהבה, את רואה, עוצמת רגע ורואה בעיני רוחך את התמונה הופכת להיות שלמה. את החצי משתלם, את המחלה מחלימה, את הפרנסה צומחת. תראי את עצמך יוצאת ממצרים. זה חובה עלייך. בעיני רוחך, ממש, חובה, חובה. חובה. אני לא אסיים כנראה הכל היום, אני אתקדם עוד שלב, ואז אנחנו נמשיך בעזרת השם בשיעור שבוע הבא. אז רק על היחץ עוד מילה, אנחנו נוהגים על פי הרב מרדכי אליהו, כשחוצים את החלק שמצפינים,
כמובן, שוב אני שוב, לא אומרת כל פעם, אבל לפני כל שלב תגידי את הלשם ייחוד, בכוונה, בשמחה, בהתרגשות. את החלק של ההצפנה, הרב סבא והרב אבא שיחיה, וגם ברוך השם בעלי שיחיה, מה עושים? לוקחים עוד מצות, מכניסים אותם כחלק מה... זה מחלקים, לוקחים כל חלק מהפיקומן, שמים אותו בתוך שק או בתוך איזה מפית, וקושרים אותה על היד, על היד של כל הילדים. אני, אפילו שאני כבר לא ילדה, אני תמיד מבקשת שיקשרו גם לי. אני מרגישה שזה שומר עליי, כי באמת אחר כך משתמשים בזה לשמירה. כל הלילה של הליל סדר זה בעצם קשור לילדים כמו איזה שק, כאילו הם יצאו ממצרים, וכשמגיעים לצפון, אז אב המשפחה או אם המשפחה קוראים לילדים, וכל ילד שהצליח להחזיק ער ולא לקחו לו את זה, בעצם יכול לבקש מה שהוא רוצה מאבא ואימא, מתנה על האפיקומן שהם הצליחו ועל העניין הזה. את האפיקומן, כמובן, אחרי שאוכלים, אנחנו נגיע לזה, אחרי שאוכלים את האפיקומן, סבא היה שומר חתיכות מהאפיקומן, וככה אני משתדלת גם לעשות, ושמה בארנק, שזה יביא ככה, הקורבן פסח, פסח זה אותיות של לא גימטריה, אלא ראשי תיבות של שמות קודש של פרנסה, והוא אומר, תקחו, תשמרו, זה גם טוב לפרנסה, וגם טוב לשמירה, וגם טוב לרפואה, ולכן הוא היה בסוף פסח מפורר את זה, תוכן את זה, ומביא את זה לאנשים בתי רפואה, כדי שיהיה להם לרפואה שלמה. זה מאוד מאוד כיף, זה אפיקומן. המגיד, נגיע אל המגיד ונסיים, בעזרת השם, ונמשיך בעזרת השם שיעור הבא. המגיד הוא בעצם, לפני שאני מתחילה את המגיד, אני בעצם מבינה ש... מה אני מבינה? ש... שמהכוח של הדיבור שלי בלילה הזה יש פעולה מאוד מאוד גדולה. כל חודש ניסן הוא תיקון הדיבור, הוא תיקון השיחה. כי החוש של חודש ניסן הוא חוש השיחה. והאות שמהירה בחודש ניסן היא האות A. ובעצם ה-A זה כנגד A מוצאות הפה. כאילו, כן? והעניין של הסדר הוא הדיבור, הוא האגדה, והגעת לבנך, המגיד, האגדה, זה המרכז. וכתוב ממש שהאגדה היא מתקנת, ועל ידי שאומרים אותה בשמחה ובשירה גדולה, נעשים מכל החטאים זכויות. זה אני אומרת בשם האמרה חיים. מכל החטאים נעשים זכויות. אז יש עניין גדול, ובאמת התפילה, לפני שאת מתחילה את המגיד, ככה להתפלל שכל הדיבורים שלך יתוקנו, וכך כתוב כשהדיבור בליל הסדר הוא נכון והוא מתוקן, אז זה מתקן לי את הדיבור כל השנה. ואנחנו רוצות שכל השנה מה שאנחנו אמורות יתקבל ללב האנשים, שהברכות שלנו יתקיימו, שיצאנו רק דיבור, דיבור מלא אור, אז המילים שתגידי והפעולות האלה בעצם נוגעות בשורשים מאוד מאוד גבוהים. יש לכל אפילו נתן בהם צימנים דצה חדש באחיו, זה שמות קודש, יש בהם הרבה כוונות. גם בלי להבין, גם כאישה פשוטה, אני מבינה שהדיבור הוא מתקן בלילה הזה, והכוח של המלכים, ראש חודש ניסן, הוא ראש השנה למלכים, זה השבת הקרובה, אז אני רוצה שהדיבור שלי יהיה כמו דיבור של מלך ומלכה. ורוצה שמהדיבור הזה יהיה גאולה. אני אביא גאולה לעולם. כל המגיד אפשר עוד להיכנס אליו פנימה, על העניינים של השאלות, להיות שואלת, להיות בפתיחה. יש כל כך הרבה דברים. בעזרת השם נמשיך ללמוד שיעור הבא. בעזרת השם, ששם ייתן כוח ושמחה, ונמשיך את הלימוד שלנו
על השלבים, הסדר הזה שממלא אותנו באור, בעזרת השם ביום שלישי הבא. ברוך השם, אנחנו יוצאות לטיול מחר, לחירות, לשחרור, אני שמחה כל כך. וכל הבנות שמגיעות, שהמציאות אפשרה להם לעלות אל הצדיקים ולנפוש, וגם אתם, מי שלא מצליחה, תתחבר איתנו ונהיה באהבה גדולה, אנחנו כולנו ביחד בעזרת השם. חודש טוב שיבוא לנו, חודש שמח, חודש של ניסים, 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 ניסים גדולים. יש לי עוד הרבה דברים ככה לשתף אתכם, אבל נסתפק עד עכשיו בלימוד הזה, ונשאר ככה עוד עם ציפייה ללימוד הבא שלנו. לסיים את הלימוד ואת הכוונות ואת ההלכות, עד שנגיע לנרצה, שזה חד גדיה ושיר השירים ו... גאולה שלמה, גאולה שלמה, אמן. תודה יקרה שלי, תודה אהובה שלי שהיינו לומדות ביחד, שכל ההכנות לפסח יהיו לך בשמחה, מתוך חירות, לכבוד השם, מתוך מקום של ניקיון פנימי, מתוך רפואה, לא להתרגש מהמילה, לא להתרגש ממריבות שמתרחשות לפני חגים, זה זמן רגיש, תהי ככה, הזאת שמדברת את הטוב, נותנת לדיבור האלוקי, נדברת, נותנת לדיבור האלוקי לעבור דרכך. בעזרת השם, ניסים ונפלאות, אני מאמינה באמונה שלמה שיכול להיות לך נס. אני כל היום שומעת ניסים, פשוט פלא פלאים, כמה כוח יש לדיבור, למשוך אור ולמשוך רפואה. וזהו, שיבוא שלום עלינו ותבוא גאולה. ויהיה נחמה לכל כל מי שנפגע בעם ישראל האחרונה, ושנזכה לבניין הארץ. כל היישובים, כל הגבעות, נראה לי ששם הכי בטוח. בעזרת השם, בגאולה שלמה, אהבה, אהבה גדולה מתוקה שלי.